היי, אני לנה מיינארט, וכמו שאתם רואים, אני בבית חולים. השאלה, מה אני עושה כאן? האמת, אין לי מושג. פשוט התעוררתי כאן, וכנראה שחטפו אותי. אימאלה, מה זה המכונה הזאת? אוקיי, הבנתי, זה לא בית חולים רגיל, זה בית חולים שאורג את המטופלים שלו. תכלס, זה היה צפוי. אחרת, למה בכלל קראו למשחק הזה Escape Hospital? כלומר, ברחו מבית חולים. אז מה אתה אומר? מה אתה עומד וצועק כאן? תקשיבי, רופא השתגע לגמרי! תפעיל מתג כדי לברוח מכאן. איזה מתג? או, המתג הזה, אוקיי, יאללה! אז כנראה שבאמת הרופא הזה התחרפן לגמרי, והוא הורג אנשים, הוא בנה מכונה עם מסור, הוא חותך את המטופלים שלו לקוביות קטנות, ומה הוא עושה עם זה אחרי זה? אין לי מושג. אבל העיקר שהצלחתי להגיע עד לצ'ק פוינט הזה. אפשר לקנות קולה? לא. כנראה שזה בגלל שאין לי כסף. טוב, אין בעיה. האמת גם ככה לא רציתי, כן. ומה אתה כאילו בורח יחד איתי? אל, עכשיו אנחנו קופצים, כן. פשוט קופצים ולא נופלים על הבלטות האדומות האלו. הנה, אתה רואה? זה פשוט וקל. רק אל תיתן לבלטות האלו להרוג אותך, למה? למה? איך נפלת לשם? טוב, בהצלחה שיהיה לך, ואני ממשיכה. הנה, יש כאן צ'ק פוינט, וכאן אנחנו פשוט ממשיכים, והסתכלו. רציתי להגיד, והסתכלו, כבר הגענו לצ'ק פוינט הבא, אבל הסתבר שעוד לא הגענו. הסתבר שנתקעתי באור, וזה הרג אותי. רגע, עכשיו באמת הגענו. אימאלה, מה זה המקום הזה? יו, כנראה שזה רנטגן. הנה, אתם רואים את הקרן הזאת? ועכשיו שימו לייק כדי אף פעם לא להיות בבית חולים כזה. כאילו, במציאות כמובן. כן, אם תשימו לייק, אין מצב שאיזה רופא משוגע יחטוף אתכם. אני מבטיחה לכם. ואימאלה, של מי העצמות האלו? של דינוזאורים? למה הן כל כך ענקיות? ומי אתה בכלל? כי תכלס אתה נראה כמו בן אדם, רק משום מה גדול מדי. לא באמת, הוא בעצמו בגודל של דינוזאור. טוב, כאן אנחנו פשוט צריכים להתקדם, לא ליפול למטה, כי לא נראה לי שאם אתם נוגעים בנוזל הזה, אתם מסוגלים לשרוד. אני לא רוצה לנסות את זה, לכן אני לא רוצה ליפול למטה. אני פשוט רצה קדימה ורוצה להגיע לצ'ק פוינט שמחכה לי שם. טוב. האמת, המרובעים האלו עושים לי הזיות בעיניים. כשאני רצה זה פשוט משתלב אחד עם השני. וממש קשה להתרכז. כן, עוד כמה צעדים. יופי, כן. עכשיו פשוט עוברים לצד השני. כן, תכלס זה לא מסובך. ומעניין מה זה הבלטות האלו. כאילו, באמת. למה שמו כאן את המרובעים האדומים האלו? טוב, יאללה. כנראה שהגענו לדלת כדי לצאת. What is this pink stuff? מה זה הדבר הוורוד הזה? כנראה שזאת תרופה. זה 100% שהיא רעילה לגמרי, ו100% שאסור לנו לגעת בה. אגב, בואו ננסה לגעת בטיפה. תכלס, הכל בסדר. כנראה שפשוט אסור ליפול למטה. אבל עד שנפלתם לבריחה, הנוזל הזה לא הורג אתכם. טוב. ומעניין, מי עזה את המזרקים האלו? הם פשוט ענקים. אימאלה, יש פה מצלמות. ולמה שמו כאן מצלמות? אולי כי הרופא הזה מצלם איך אני בורחת מבית חולים? יש מצב? ואחרי זה מראה את זה בטלוויזיה? כלומר, שוב הישרדות. איך המטופלים שלי שלא רוצים למות או בורחים ממני? ואם אתם עוד לא רשומים לערוץ, תירשמו בבקשה. ואני יודעת שיש כאלה. אז לחצו על סאבסקרייב או להירשם וברוכים הבאים למשפחה. אומייגאד, כנראה שהדבר היחידי שאנחנו יכולים לעשות זה לקפוץ למטה. יאללה, אז בואו נקפוץ למטה. לאן קפצנו? תקשיבו, נראה לי שעברנו איזה 500 מטר. אז אנחנו ממש עמוק באדמה. טוב, יש כאן צ'ק פוינט, וגם יש כאן עצמות. ואם אתם רואים עצמות, זאת אומרת שכדאי לכם לקפוץ עליהן. כי זה הדבר היחידי שעוזר לכם כאן לא למות. כי אם תקפצו ללבה, אז פשוט ישרוף אתכם. ואם אתם לא רוצים להתבשל, אל תקפצו ללבה! אימאלה, פשוט נפלתי לשם, אתם רואים? אמרתי לכם, העצמות האלו זה הדבר היחידי שעוזר לכם. טוב, עכשיו אני לא נופלת, עכשיו אני לא נכשלת, כן, הופה, הכל בסדר, כן, ואחרון, ועוד פעם, כן! עכשיו באמת לא נפלתי. אוקיי, כאן יש לנו סולם, וזאת אומרת שאנחנו עולים בסולם, יאללה, כמעט עלינו. כאן יש צ'ק פוינט, כן, נכון. טוב, אז הפס הצהוב הזה יעשה לך תאונות.
החוצה, באמת כן, תראו, היא רצה ממש מהר, אוקיי, אוקיי, הבנתי, עכשיו ריקר, לא ליפול אל הבא, הכל בסדר, לא, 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 זה כבר לא כזה בסדר, אין בעיה, עכשיו יהיה יותר טוב, אני מקווה, טוב, בהצלחה שיהיה לי, ומתחילים לרוץ, כן, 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 אני מרוכזת, אני מרוכזת, אני לא נופלת, הופה, לא, הכל בסדר, הופ, עוד קפיצה אחת, ולמה אנחנו צריכים לקפוץ עכשיו? טוב, ראיתי, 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 כן, כן, והגענו, כן, הנה, אתם רואים, עכשיו אני שוב פעם ממש איטית, לקחו ממני את המהירות, זהו, אין תאוצה יותר, היי, מה אתה תגיד לי? איפה צ'ק פוינט? למה לא השכת לי אותו כאן? כנסי למעלית הזאת, היא תיקח אותך למעלה, אין בעיה, יאללה, תקחי אותי למעלה בבקשה. זהו, תקשיבו, זה עובד כמו טלפורט. ראיתם, היא לא עלתה, היא פשוט העבירה אותי למעלה. אוקיי, בסדר, קושן, זהירות. אז כאילו, אסור לי לגעת בסרט הזה? לא. טוב, הגענו לצ'ק פוינט. אז למה אתם אומרים זהירות? מה קרה? ומה יש לנו שם למטה? תהום, פשוט תהום. או, תראו, זה נראה כמו צ'ק פוינט, אז יש מצב שכדאי לנו לקפוץ לשם? וזה הגבר הזה, עם מזריקים. נכון, בפעם שעברה הוא אמר שאת צריכה לקפוץ למטה. ואגב, אם עכשיו אני קופצת למטה, אני שורדת, בואו נראה. כן. אז עכשיו אני צריכה לעבור את כל הדרך הזאת שוב? עם הלב. ואם אני עכשיו קופצת ללבה, מאיפה אני מתחילה? מכאן או מצ'ק פוינט האחרון? בואו נראה. טוב, הכל בסדר, איזה כיף שעכשיו אני לא צריכה לרוץ את כל הדרך הזאת שוב. יאללה, בואו נצא, בואו נראה מה יש מאחורי הדלת הזאת, הבנתי. יש כאן מטופל, מטופל שכבר הבין שכנראה שזה היום האחרון בחיים שלו. ומה אתה רוצה להגיד לי? אנחנו צריכים למצוא איזה מקום כדי להתחבא בו לפני שהרופא הגיע. אבל זה חדר ריק, איפה אנחנו יכולים להתחבא? אני לא רואה כאן לוקרים, אני לא רואה כאן ארונות, אני לא רואה כאן שיקוי אינביזיביליטי, שום דבר לא יכול להפוך אותי לבלתי נראית. אז תגיד לי, מה אתה ממליץ לי? רציתי לשאול אותו איך תדע לי להתחבא מהרופא, ותראו מה קרה לי, פשוט נפלתי לתוך הפה שלו. אימאלה, כמה שיניים יש לו, בטוח יותר מ-32. טוב, ומה אתה רוצה להגיד לי? שאנחנו צריכים לרדת למטה? אני לא רוצה, אני לא רוצה לקפוץ לקיבה שלו. אמא, למה קרה? אומייגאד! אומייגאד! מה זה היה? ראיתם? היה שם מלא אוכל. וואו, הוא אכל את כל זה, את כל הורגות ואת כל הדונצים האלו. איו, רק תדמיינו איזה ריח מסריח יש כאן עכשיו בקיבה שלו. טוב, יש כאן עוד צ'ק פוינט אחד, ואיפה אני עכשיו? מה זה המדרגות האלו? מותר לי לגעת באדומים? כן, אז הכל בסדר, זאת אומרת שאפשר להמשיך. אוקיי, יאללה, קופצים, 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 לא, לא נתקעים, כן, קופצים, יאללה, כמעט הגענו עד למעלה, וואו, וזה הלב, תראו איך הוא פועם. טוב, עכשיו אנחנו נגיע גם ללב, אוקיי, טוב, עוד כמה קפיצות והכל יהיה בסדר, הנה, הצ'ק פוינט. ומעניין, מותר לגעת בלב? כן. וטוב שזה לא הרג אותי, ואני גם מאוד מקווה שזה לא הרג את הגבר הזה, שעכשיו ברגע הזה אני נמצאת בגוף שלו. ומה זה? גם עצמות? לא, זה לא נראה כמו עצמות. זה נראה כמו בטון, בטון בתוך הגוף, אחלה! עם הלב, ומה זה? אתם רואים שם יציאה? אני מאוד מקווה שזה לא משל מה חשבתי. טוב, עכשיו נבדוק, עכשיו נבדוק, אוקיי, אחרי שנגיע. כי אין מצב שאפשר לבדוק את זה כשאנחנו לא חיים. לכן עכשיו לא נופלים, לא נופלים, כן, אני לא נופלת למטה, אני פשוט ממשיכה לקפוץ. עוד פעם? נראה לי שנפלתי בדיוק באותו המקום. אז מה קרה? טוב, עוד פעם, לא, לא, הכל בסדר. אני ממהרת יותר מדי, כן. לא צריך להימהר, באמת כדאי לי להתרכז. עוד כמה קפיצות, כן, לא נשאר הרבה, והגעתי! ואיפה אני? איפה אני עכשיו? אוקיי, האמת לא ממש ברור איפה אני, אבל זה כבר יותר דומה לעצמות. כן, לעצמות עשויות מבטון, אבל בכל זאת אפשר לקרוא לזה עצמות, לפחות יש לזה צורה של עצם. ויש פה גם מלא דם, ואני כל הזמן נופלת פה. זה כזה דוחה. טוב. אגב, אם אני עוברת כאן בצד, ככה יהיה לי יותר מקום, כן. הנה, אתם רואים ככה יותר קל. יופי, צ'ק פוינט. ומה זה? מה זה האיברים האלו? טוב, כנראה
שאנחנו צריכים לעבור. כנראה שזה באמת ככה, קיצור, 100% שנכון, נכון, נכון. 100% שרק אחד מהם ייקח אותי לצד השני. טוב, בואו ננסה, כן, בואו ננסה את הראשון. ומה עושים עכשיו? אמצעי לא, אמצעי לא עובד. הוא נמצא שם סתם כדי לבלבל אותי. טוב, נלך ישר. גם לא עבד. בסדר, אז עכשיו נפנה שמאלה. לא, לא עכשיו. כאן אנחנו עוברים מצד ימין. עכשיו עוברים שמאלה. ופה יש לנו עוד שלישייה אחת. יאללה, עכשיו... לא, לא עובד. אז סבבה, מתחילים מימין, אחרי זה הולכים שמאלה. ומעניין איפה אנחנו צריכים ללכת עכשיו. אולי באמצע? גם לא. אין בעיה. אז ימין, כל הכבוד לך, לנה. באמת, כל הכבוד לך. יאללה, ימין. עוברים שמאלה, כן, עוברים, עוברים, עכשיו שוב פעם, נכון? עברנו גם בצד השמאלי. ואחרון, ומה כדאי לבחור לי עכשיו? וואו, בחרתי בצינור הנכון, יאללה, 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 אני יוצאת. יצאתי. והגענו לעמוד השדרה שלו? אבל למה נפלתי למטה? הלכתי בגשר הזה. מה אני כאילו, צריכה לקפוץ על העצמות? טוב, אין בעיה. אין בעיה. טוב שיש לו הרבה צלעות. כי רק תדמיינו עד כמה זה היה קשה לעבור לשם, אם היה חסר לו כמה. טוב, האמת גם ככה די קשה לעבור לשם. היקר לו ליפול עכשיו. כן, זהו, זהו, עברתי, עברתי. אני צריכה צ'ק פוינט, תקשיבו. המקום הזה נראה די חשוד. הוא ריק, ויש שם צ'ק פוינט. טוב, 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 אני הולכת לגעת בו. תכלס, שום דבר לא נפל עליי. שום דבר לא הרג אותי. גם אף אחד לא ניסה לתקוף אותי, שזה מוזר. הייתי מוכנה לזה. הייתי בטוחה ב-100% שזה לא צ'ק פוינט רגיל, אלא שזאת מלכודת. אימאלה, כמה לבבות יש לו? כבר ראינו את הלב שלו. וזה גם עמוד שדרה? תקשיבו, יש לו מבנה גוף ממש מוזר. אבל אוקיי, עכשיו אנחנו פשוט עולים למעלה, ממש כמו בסולם, כמו בסולם ענק. טוב, וטוב שבחרנו דווקא בצד הזה, ולא בצד של הלב, כי יש מצב שהוא היה מעיף אותי למטה, וזה לא בתוכניות שלי. לא, באמת, אם עכשיו אני נופלת למטה, יש מצב שאני פשוט מתרסקת, כי הסתכלו על הגובה הזה. יאללה, צ'ק פוינט. ואיפה אנחנו עכשיו? מה זה הצינורות האלו? לא, באמת, מה זה? אוקיי, תכלס לא כזה משנה, העיקר שהם לא יהרגו אותי, והצינור האחרון, יופי! הנה, צ'ק פוינט, הגעתי, כאן אנחנו במערה? אימא... אנחנו לא במערה, אנחנו במעיים. אימא, זה המקום הכי לא נעים בגוף שלו, טוב, טוב, טוב. עוברים, עוברים, כן, עוד קפיצה, עוד קפיצה אחת. טוב, בינתיים הכל בסדר, איזה כיף, איזה כיף. אני לא רוצה לקפוץ למטה. כי מספיק לי שכבר הייתי בגוף של מישהו. אני לא רוצה לקפוץ גם לביוב. אבל כנראה שזאת הדרך היחידה. ובאמת, אני רואה שם צ'ק פוינט. אז אין מה לעשות, אנחנו צריכים להגיע אליו. יאללה, נגעתי בו. ועכשיו פשוט צריכים לברוח מהביוב. נראה לי שפעם כבר הייתי כאן. מאחור שבאחד המשחקים שכבר שיחקנו בהם, היה בדיוק אותו הביוב. השאלה איפה זה היה? באמת, אני לא זוכרת, לא זוכרת. טוב, קופצים, קופצים. ואנחנו צריכים להגיע עד לסולם. יאללה, לא נשאר הרבה. יש פה עוד כמה בלטות. וזאת אומרת שאנחנו צריכים לקפוץ גם עליהן. יופי, מוזר ששום דבר לא התרסק. מוזר שלא היו לי יותר מדי מכשולים בדרך. פשוט עברתי לכאן בקלי קלות. באמת מוזר. טוב, איזה כיף לראות שיש כאן סולם, ואיזה כיף לעלות למעלה. ונראה לי שסיימתי את המשחק. נכון, תראו, סיימנו את המשחק, והנה אפשר לקבל את הגביע שלי. אז אני נכנסת, תודה רבה. תודה רבה שפתחתם לי את השער. הנה, זה הצ'ק פוינט האחרון. איזה כיף לברוח מבית חולים, איזה כיף לא למות, איזה כיף להישאר בחיים. זו באמת סיבה למסיבה. ואני ממש ממליצה לכם לצפות גם בסרטונים האלו, גם להירשם לערוץ שלי, וניפגש איתכם ממש בקרוב. ביי ביי.